שיעורי העבירה קשים מהעבירה, יומא דף כ"ט עמוד א', זוהר ויצא קנ"ד עמוד ב' למטה, זוהר כותב שמה, שמי שמסתכל בעבירות ואחר כך הולך ועושה עבירות, אז ממילא הנפש של הקדושה יוצאת ממנו והוא נכנסת בו נפש מהסטרא אחרא. כמה קבלה לעתיד, מעכשיו סייגים, אתה נופל במראות אסורים באינטרנט, תחסום את הגוגל, אתה נופל במראות אסורים ברחוב, אל תלך ברחוב, אומרת הגמרא נ"ז עמוד ב' בבא בתרא, היכה דרכה אחרינה רשעו. אפילו יש דרך אחרת שאין פריצות, והוא הולך בדרך של הפריצות, הוא רשע. רשב"ם כותב, אפילו לא הסתכל בפריצות, הוא רשע. מה אתה מכניס את עצמך למקום סכנה? מה זה לא מקום סכנה? זה סכנה, סכנה רוחנית, אתה תאבד את הקדושה שלך. הגמרא אומרת, הרהורי העבירה קשים מהעבירה, יומא דף כ"ט עמוד א', זוהר ויצא קנ"ד עמוד ב' למטה, זוהר כותב שמה, שמי שמסתכל בעבירות ואחר כך הולך ועושה עבירות, אז ממילא הנפש של הקדושה יוצאת ממנו והוא נכנסת בו נפש מהסטרא אחרא. כמה זה חמור, אין לו מזל בחיים, לא סתם אמרו מוציא זרע לבטל ראשי תיבות מזל, המזל מסתלק ממנו, הקדושה מסתלקת ממנו. אומר הזוהר, זוהר פרשת נוח דף ע"ו, על הפסוק לא ייראה בך ערווה דבר ושב מאחריך. מהי דבר? היה אומר לא ייראה בך ערווה? מה לא ייראה בך ערווה? דבר, מלשון דיבור, אפילו דיבר דבר שיש בו ערעורים, גם אז השכינה מסתלקת ממנו. כמה זה חמור. לכן אם בן אדם רוצה שבאמת הקדוש ברוך הוא ישכון עליו, ושכינה תשב עליו, והוא יגדל בתורה, בקדושה, בעולם הזה, בגשמיות, יזכה לאישה טובה, יזכה לבית, לנחת, לאריכות ימים, ברכות דף סמך, הרחב פיך ועמלהו, מה שאתה רוצה תקבל. זה קודם כל אם תשמור על הקדושה שלך. לא סתם עם ישראל קדושים, קדושים תהיו, זה ציווי, קדושים תהיו כי קדוש אני. אם אתם רוצים להיות קדושים, אז זה בגלל קדושתכם נמשכת מקדושתי. אני קדוש, איך אנחנו אומרים בסליחות? טהור עיניים. קדוש ברוך הוא טהור עיניים, יושב שמיים, הוא שונא זימה, מסכת סנהדרין דף צ"ג צ"ו, הגמרא מביאה שנבוכדנצר ידע אלאה דעדה שונא זימה הוא. קדוש ברוך הוא שונא זימה. ולכן אם נפש האדם מחמדתנו מתאווה להם יותר מהכל, זה העריות, י"א עמוד ב' מסכת חגיגה, ואפילו עד זיבולה בתרייתא שלמה, אפילו בשעת לוויה יצר הרע מתגבר עליו, סוכה נ"ב עמוד א', אפילו בשעת אוננות, אבא שלו נפטר ועוד לא קברו אותו, תיכנס אישה, הוא ייפול. וזה מה שאומרים חז"ל, קידושין פ' עמוד א', מה יתאונן אדם חי גבר על חטאיו? יתאונן לשון אונן, אפילו בשעת ענינותו של אדם יצר הרע מתגבר עליו. אין אפוטרופוס לעריות, כתובות דף י"ג. אם רבי מאיר כמעט נפל, רבי שמעון, רבי מאיר כמעט נפל, רבי מאיר, רב עמרם, מי זה היה עוד שם? רבי עקיבא, אלה גדולי ישראל, מסכת קידושין, תפ"א, פ"ב, כל הגמרא שם מלאה בסיפורים על גדולי ישראל שכמעט נפלו. ולמה חז"ל כתבו את הפדיחה הזאת? למה חז"ל כתבו את הבושה הזאת בגמרא שרבי מאיר כמעט נפל? לומר לך שאם רבי מאיר בעל הנס, שהיה גדול הגדולים בתורה, סנהדרין דף כ"ד, כל הרואה רבי מאיר בבית המדרש דומה עליו כאילו עוקר ערי ערים וטוחנן זה בזה. גמרות, ראשונים, אחרונים, בעיון, בבקיאות, הלכה, אגדה, סיני ועוקר ערים מלא בתורה היה רבי מאיר בעל הנס. היה גדול תלמידיו של רבי עקיבא, כמו שאומרת הגמרא ביבמות דף ס"ב עמוד ב'. היה גאון בתורה. ומי שרואה רבי מאיר בבית המדרש, תראה איזה עוצמות היה לו, ואם הוא כמעט נפל, מה נגיד אנחנו, איזו וקיר, שאין לנו תורה כמו רבי מאיר שתגן עלינו. תיק, לוחץ על האינטרנט, רואה את הפריצות. בחדרי חדרים כבר. אז מי שרוצה באמת שהקדוש ברוך הוא ישכון עליו, יישב עליו, יהיה כיסא לשכינה, מה יעשה? קודם כל לא ייראה בך ערווה דבר ושב מאחריך, שיהיה לך קדושה, יהיה לך יראת שמיים, יהיה לך דבקות בבורא ברוך הוא. הגמרא אומרת במסכת עבודה זרה דף י"ט, מזימה תשמור עליך, דף י"ז, מזימה תשמור עליך, מלמד שמי שלומד תורה, התורה שומרת עליו מזימה, מפריצות, מניסיונות, ומי שלא לומד תורה ייפול בשחת. איך אפשר, בראתי לכם יצר הרע קידושין דף ל', בראתי לו תורת תבלין, איך אתם לא לומדים תורה שהיא תמתק לכם את היצר הרע? מישהו אמר לי, אני לומד תורה ועדיין יש לי יצר הרע לעריות. אמרתי לו, אז אתה לא לומד תורה.